חזרנו. עוד מעט אענה על שאלות ששלחתם אליי, אבל קודם טיפול אישי עם מדריכת הפילאטיס קרין לזרוביץ'. שלום לך קרין. שלום. באופן עקרוני, מהם הפרינציפים, העקרונות של הפילאטיס? אוקיי, אז שיטת הפילאטיס הומצאה בתחילת המאה ה-20 של המאה הקודמת. השיטה עצמה היא בעצם נועדה לחיזוק והערכת כל שרירי הגוף. השיטה עובדת הרבה על נשימה, על דיוק, על זרימה של התנועה ועבודה ממרכז הגוף, כשבעצם היא מתאימה לכולם ויש בה גם את הפן השיקומי שעוזר לנו לטפל בבעיות ספציפיות של המתאמנים. עכשיו, אנחנו מדברים היום על נשים בהיריון. כן. כן? מה מתאים בה במיוחד לנשים בהיריון, או מה אולי לא מתאים לנשים בהיריון? אוקיי, אז אישה בהיריון עוברת תהליכים פיזיולוגיים ומטבוליים שונים ורבים. מה שקורה בעצם זה שהבטן שלנו גדלה, יוצאת החוצה. אני מכיר את זה, כן. אזור השרפת עולה מעלה, אזור רצפת האגן יורד מטה, וכל זאת כדי לפלס מקום לעובר שהולך וגדל בתוך גוף האם. דבר כזה יוצר לנו המון קשיים בגוף, קשיים נקרא להם או מגבלות, כמו כאבי גב תחתון למשל, כאבים במפרקי האגן והירך, עומס באזור בית החזה, קושי בנשימה, ולפעמים גם שינוי במצבי הרוח. בפילאטיס אנחנו בעצם נותנים טיפול לכל זאת. אנחנו עובדים הרבה על גמישות והנעת אזור האגן והמפרקים, אנחנו עובדים על מתיחות לאזור, עובדים על חיזוק שרירי הליבה כמובן, שהם הבסיס שלנו ליציבה הנכונה שגם היא הולכת ומתערערת בזמן ההיריון, ומנסים לעזור להם גם בשיפור מצב הרוח ככה על ידי פעילות גופנית. אישה שבהיריון, כדאי לה להתחיל אימונים בפילאטיס תוך כדי הריון, או אם היא אף פעם לא התאמנה קודם, כדאי שתחכה עד אחרי ההיריון ואז תתחיל. תעשה בינתיים דברים אחרים, ואחרי ההיריון, בשעה טובה אחרי הלידה, תיכנס למשמעת או לטיפול של פילאטיס. אוקיי, אז פעם היו איסורים באמת חמורים לאישה בהיריון, והיא כמעט הייתה פסיבית לחלוטין. עם הזמן שעובר, הרפואה יותר ממליצה שאישה שלא עשתה פעילות אפילו, תתחיל פעילות גופנית בזמן ההיריון. ולכן אנחנו בפילאטיס מאשרים לאישה שלא עשתה פעילות גופנית לפני כן להתאמן, אבל זאת כמובן מותנה באישור רפואי מרופא הנשים שלה, ואם היא לא עשתה קודם פילאטיס, היא תוכל להגיע רק אחרי שבוע 12, במידה והיא התאמנה ונכנסה להיריון במהלך התקופה הזו, היא יכולה להמשיך רציף את האימונים. ואפילו עד סוף ההיריון או עד כמה שמרגיש לה מתאים. עכשיו, אני מאשתי, כן? אני בגלל אשתי יודע שיש פילאטיס מזרון ופילאטיס מכשירים. אז בואי תגידי לי מה ההבדלים, מה עדיף, מה לא עדיף, למה יש שיטות שונות. אז קודם כל השיטה של המזרן והמכשירים זו אותה שיטה בעצם. יש שיטת פילאטיס אחת. שיטת הפילאטיס כוללת אימון על מזרון ואימון על מכשירים. כשאתה יכול למצוא מקומות בתי ספר שונים שמלמדים או מזרון לבד או מכשירים לבד, אבל בעצם זו אותה שיטה. השיטה היא כולה מורכבת על הנשימה, על הזרימה, על אותו עבודה של אזור המרכז, ולנשים בהיריון למשל אנחנו ממליצות אימון על המזרון וגם אימון על המכשירים. אז עניתי על השאלה? לא, אבל מה ההבדל ביניהם? זה אותו דבר בדיוק? אם זה אותו דבר, אז למה צריכים? כן. השיטה עצמה, הנשימות הן אותן נשימות, התרגילים די דומים, אבל המיטות למשל של הפילאטיס, הן נותנות לנו יותר תמיכה במקרים שיקומיים, זה גם מאוד נוח לעבוד איתן. יש רצועות לידיים ולרגליים, מאפשרות עבודה ספציפית על שרירים מסוימים. יש לנו קפיצים שהם כמו בעצם משקולת, אז אנחנו יכולים גם לפתח סוג של מסת שריר בעבודה עם המיטות של הפילאטיס או מכשירים אחרים. יש תרגילים מיוחדים שאתם ממליצים לנשים בהיריון? כן, בוודאי. אז נשים בהיריון, מה שקורה, כפי שציינתי, מרכז הכובד של הגוף הולך ומשתנה אצלה, מה שגורם להגברה בלורדוזה המותנית, ולפעמים לעתים כאבים בגב התחתון. אנחנו כן גורמים לחיזוק אזור שרירי הליבה, ביניהם כמובן שרירי רצפת האגן, שהולכים ונחלשים גם במהלך ההיריון ולאחר הלידה. אז התרגילים הם מותאמים, אנחנו עובדים הרבה על האזור הזה, עובדים על פתיחות של בית חזה, על מתיחות לאזור הגב התחתון, חיזוק הבטן בדרך הנכונה לאישה הריונית, וחיזוק אזור פלג גוף עליון גם הוא, שהולך לקבל בסוף תינוק עם משקל מסוים שצריך לסחוב. מה אסור לעשות בפילאטיס לנשים בהיריון?
אוקיי, אז יש לנו איסור אחד מאוד עיקרי שהוא אסור לנו לעבוד על השריר החיצוני, על הישר בטני. כלומר, זה שריר שהולך לאורך הגוף מקדימה, בדיוק. רקטוס אבדומיני. בדיוק, וישנה תופעת היפרדות הרקטוס אבדומיניס בזמן הלידה, ומה שאנחנו עושים, בעצם נמנעים מכפיפת הבטן המסורתית, כדי לא להגדיל את הפתיחה של הליניה אלבה, שהוא הקו שמחבר בין צד ימין ושמאל של קיר הבטן. אז זה איסור אחד. איסור נוסף הוא השכיבה על הגב בזמן פעילות ממושכת או פעילות גופנית, הוא גם אסור, ואנחנו נפריד את זה בטרימסטר הראשון והשני, נשכב על הגב עד 15 דקות, עם הגבהה באזור הכתפיים, ובטרימסטר השלישי עד 7 דקות, אם בכלל, בשכיבה על הגב. האם מורות לפילאטיס לומדות, או שזאת התמחות מיוחדת של טיפול בנשים בהיריון? כי יש פה הרבה אינפורמציה שצריך לדעת, ויש פה הרבה תרגילים שמותרים ואסורים. כן, זה מאוד חשוב, וזה גם נושא מאוד דינמי, שגם קשה, ההיריון קשה מאוד להגדיר בו מה מותר ומה אסור, מכיוון שכדי להבין מה אסור צריך לעשות דברים אסורים כביכול להיריון, אז הנושא הוא מאוד שונה אם צריך בין בתי ספר שונים, וכל הזמן הוא כן מתפתח, אנחנו מקבלים עוד מידע, וזה גם מה שקורה זה שיש פחות ופחות איסורים על נשים הריוניות. בזמן האחרון זה הולך ומתחזק. לשאלתך, אז קודם כל מדריכה היא צריכה להיות מדריכת פילאטיס מוסמכת, ולאחר מכן לעבור הסמכה ספציפית לטיפול בנשים בהיריון ולאחר לידה. מתי מותר לחזור לפעילות רגילה, לפעילות פילאטיס רגילה אחרי לידה? כן, אז בדרך כלל מותר לנו לחזור לפעילות גופנית אחרי 6 שבועות של משכב לידה, וזאת כמובן באישור רפואי של הרופא המטפל, הגינקולוג, ובמידה והייתה לידה רגילה, וגינלית. במידה והייתה לנו לידה של ניתוח קיסרי למשל, אז זה לוקח קצת יותר זמן. 8 שבועות הוא הזמן המינימלי שאני שמעתי שרופאים מאפשרים, וזאת שוב במתן אישור רפואי. עכשיו, בניגוד למה שאת אמרת לנו שאסור לעבוד בזמן ההיריון, על מה צריך לעבוד כן אחרי לידה? אוקיי, אז מה שקורה לאחר לידה, במידה והייתה אכן לידה וגינלית, שרירי רצפת האגן הולכים ומתארכים. השריר הזה הוא גדל פי 3 מאורכו הטבעי, כששריר רגיל למשל מתארך פי 1.5 מאורכו הטבעי. כלומר, טראומה משמעותית לאזור הזה בגוף, ויש להתייחס לכך בהתאם ובכובד ראש. מה שאנחנו עובדות בשיעור זה על חיזוק אזור רצפת האגן כמובן, חיזוק שרירי הליבה, גם אחרי הלידה יש לנו עומסים בגב, באגן, אזור הכתפיים והשכמות סובל המון מנשיאת המשקל, מהנקה והרמות התינוק, גם אותו אנחנו נפתח ונחזק ונעבוד על כל שרירי הגוף בהדרגתיות. יש לזכור שהאישה היא אחרי לידה. מה עם נשים מניקות? אוקיי, אז נשים מניקות, מופרש אצלם הורמון הפרולקטין, שהוא האחראי על ייצור החלב בגוף. דבר זה מקטין את ייצור האסטרוגן בגוף, שהוא באמת, הוא אחראי לחיזוק הרצועות, הרקמות בגוף. כלומר, אישה שמניקה היא בעצם אישה חלשה יותר מאישה פיזית, אני מתכוונת, מאישה שלא מניקה, ואת זה לא כולם יודעים. כי יש את הסברה שאומרת שאישה מניקה חוזרת לעצמה מהר יותר, וזה אומנם כי היא מרזה. זה כל מי שלא מכיר אישה מניקה יכול להגיד. לא, יש את ההנקה שלפעמים בגלל ייצור האנרגיה שורפת קלוריות, אז האישה מרזה וזה מטעה. מה שאני אומרת זה שצריך להתייחס לאישה מניקה באופן קצת שונה מאישה שאיננה מניקה, עצימות נמוכה יותר, ולקחת בחשבון שהיא שברירית מעט מבפנים. כן, ואני צריך להגיד למטופלות כל הזמן, למתרגלות, להקשיב לגוף. כל הזמן. להקשיב לגוף, כי הרבה פעמים נשים שמנסות, או גברים, שמנסים לעשות מעבר למה שהם, כאילו לחזק יותר, כאילו לאתגר את עצמם, לאתגר את עצמם, בעומסים יותר גדולים, בעיקר במכשירים, הם נפגעים. נכון, ויש לציין גם שהרבה אמהות אחרי לידה רוצות לחזור לעצמם מהר, ויש לחץ כזה גם ביני לבין עצמי, וזה מסוכן. שאלות שיפנו אלייך הצופים שלנו. אני בהיריון עם תאומים, האם מותר לי לעשות פילאטיס? אז כבר ענינו על השאלה הזאת. כן, עם מתן אישור רפואי כמובן, אבל פה יש לנו מגבלה אחת שזה עד חודש שביעי בערך ניתן האישור, אנחנו עושים את זה בליווי רופא הנשים. עד חודש שביעי אפשר לעשות פילאטיס. אחר כך לחכות ללידה. אחר כך. לשבת ולחכות. לנשום. ושאלה נוספת, האם פילאטיס מתאים גם לגברים?
זו שאלה מצוינת, והתשובה היא כן, ובהחלט מומלץ לגברים. אז כפי יש לפילאטיס דימוי של נשים, שזה למי דלך. אז בוא אני אחדש לך משהו, אולי ידעת זאת, אבל ג'וזף פילאטיס הוא היה גבר, בראש ובראשונה, והוא היה אסמטי, וכל המשפחה שלו עבדה בקרקס. הוא נורא רצה גם, אבל אמרו לו שהוא לא יוכל בגלל האסמה שלו כנראה. מה שהוא עשה זה הלך ופיתח שיטה שתתאים לו, שלכן היא גם כללה נשימות, ובעצם השיטה נועדה לעצמו, לגבר, ולאחר מכן הטיפול היה בשיקום חיילים ממלחמת העולם הראשונה, שגם הם היו גברים, ובכלל בשנות ה-20 של המאה הקודמת, רוב הפעילות הגופנית הייתה מותאמת לגברים ולא לנשים. בעיקר בתקופה שההבדלים בין גברים לנשים היו מטשטשים. עצומים. כולם יכולים לעשות פילאטיס. תודה רבה לקרין לזרוביץ', ועכשיו לשאלות ששלחתם אליי.